תשמעו. איי, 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 תראו מה זה. כל הילדים של התלמוד תורה יושבים שומעים את הסיפור הזה. הוא מספר את זה עם הגיטרה. לי אין גיטרה, אני אספר לכם בלי גיטרה. הוא אומר ככה. הוא אומר לו, תראה, אני הייתי בתקופה של השואה, ככה קצת לפני השואה, היינו שם באזורים האלה של כל הבלגן, והיינו לומדים בתלמוד תורה, והיינו מתמידים גדולים ולומדים בחשק גדול. הרב שלנו, היינו מאוד אוהבים אותו, והמלעית בנו תורה באהבה, והיינו חוזרים ויודעים את הכל פרפקט. למדנו מסכת בבא מציעה, וידענו את האלבוריה. יום אחד הרבה שלנו מרוב שהתלהב מזה שאנחנו ילדים טובים ולומדים טוב, יש לי הפתעה בשבילכם ביום שלישי, תהיו מוכנים. יהיו מנוכנים ליום השלישי, פשטבח שמולד, כולם רועדים, רוקדים, מה יהיה ביום שלישי, מי יגיע? מה, איזה הפתעה? רבותיי, לא פחות ולא יותר, הדלת נפתחת ביום שלישי, מי נכנס לכיתה? הרב, ולידו רבי מאיר שפירא מלובלין, עליו השלום. זה שייסד את הדף היומי. צדיק יסוד עולם, תלמיד חכם עצום. והילדים רועדים, רבי מאיר שפירא. הוא נכנס בפנים והוא התחיל לבחון את הילדים, והוא התפעל מהידיעות שלהם, פילי פלאות. פילי פלאות. ואז אמר להם רבי משפירא מלובלין, ילדים יקרים, אתם רוצים שאני אגלה לכם סוד? אני אגלה לכם סוד. מה הסוד שלי עליכם? זה מתנה בשבילכם לכל החיים. תדעו לכם, שמי שמברך ברכת המזון בתוך הסידור, בתוך הברכון, מילה במילה, מילה במילה מתוך הברכון, מובטח לו שכל שמזונותיו יהיו מצויים לו כל ימיו ברווח, ולא עוד אלא, שהוא מביא שמה בשם, בשם מי הוא הביא את זה? לא זוכר. הוא מביא בשם אחד הגדולים שאומר שלמה בברכת המזון, תחפשו בכל ברכת המזון עוד פי סופית, אין שמה. למה? שכל מי שעבר ברכת המזון שרים ממנו אף ונגף, וכל דבר רע של מלאכי חבלה הוא מחוץ אליו. אז תדעו לכם, לברך ברכת המזון בכוונה מתוך הסידור, זה דבר עצום. תתפסו את זה, תקחו את זה עליכם, תדעו לכם, זה מתנה לחיים. טוב? אבל אתם עם אותו יום, כל הילדים, ברכת המזון, בתוך הכיתה. על כמה זמן בדרך כלל זה מחזיק? יום, יומיים, שלוש, שלוש. המחמירים, זה שבועיים, וזה נגמר. אומר, אבל אני הייתי היחידי בכיתה, שלא ויתרתי. והייתי מברך ברכת המזון כל הזמן. אומר לו, מאז? שהייתי ילד בן 12, 13, עד היום זה ככה. לא הפסקתי יום אחד. מתוך הסידור, אם אין סידור, אני לא מברך עד שאני לא מוצא סידור, ואני מברך. וזה ככה. טוב? והיו קוראים לי בתלמוד תורה כבר אחרי תקופה, קוראים לו ברכת המזון. ככה קוראים לו, ברכת המזון. איפה ברכת המזון? ככה קוראים לו. הוא מספר, רבותיי, לאותו יהודי, היינו בבית אחרי תקופה, ליל שבת, יושבים לאכול, פתאום, ימח שמם, גרמנים בחוץ. פתחו את הדלת, אמרו להם, מהר לצאת החוצה, להסתדר בשורות. אתם יודעים מה היה, אקציה, אתם יודעים מה זה. מתחילים לעשות אקציה, זה אומר, עושים הפרדה. עושים מיון. מי מתאים לשורה הזאת, גברים לפה, נשים לפה, מי שמסוגל לעבודה לפה, מי שזה למחנות השמדה, וכן על זה הדרך. אומרים להם, גרמנים, תצאו מהר החוצה! מה תעופו החוצה, מי שישאר בבית, כל מי שאנחנו רואים אותו מנסה לברוח, נורים לו בראש. אתה אומר, אנחנו יוצאים החוצה היום שבת, אני רואה שלוקחים, אומר שהוא רואה שלוקחים את ההורים שלו. אבא שלו היה בן אדם מבוגר, אמא שלו גם כן לקחו אותם לפינה אחת, וגם את היחים שלו הקטנים לקחו לפינה אחת. הוא כשהיה ככה נראה בחור גדול וגיבור, הכניסו אותו לאיפה של אלה שעובדים. הוא רצה לרוץ אחרי ההורים שלו, אמא שלו אמרה לו, מה אמא, לא עוזב אותה, אמרתי, פש, פה הורגים את כולם. תהיה שם לפחות אחד מהמשפחה ינצל. אומר שהוא ראה את אמא שלו, איך הולכת עם האחים שלו, והלב שלו נקרע עד שהם נעלמו בין ההמון, וזו הפעם האחרונה שהוא ראה אותם. אחרי זה, רבותיי, העלו אותם לרכבת. רכבות של בהמות, אתם יודעים מה זה? נסעו בהם 18-20 שעות ברכבות של בהמות דחוסים. זה פלא איך אנשים החזיקו מעמד בחיים. פחד אימים. והם בתוך הרכבת, הכניסו אותו לרכבת כזאת, שלוקחים אותם לעבודה. חנות עבודה. רבותיי, הם נוסעים בדרך. פתאום נכנס איזה אחד, מחשמה מהרעים האלה, האכזרים, הנאצים. והוא עובר, והוא שואל כל אחד, מה אתה יודע לעבוד? במה אתה עובד? כן, שיבץ אותו לשם. הוא מתקרב אליו, עוד שתי אנשים הוא מגיע אליו, הוא אומר, בואי נה, אם הוא שאל אותי במה אני עובד, אני לא עובד כלום, אני לומד תורה, בתלמוד, מה אני יודע מה חיים שלי? מה אני אגיד לו שאני יודע לעשות? הוא אומר, אני חושב רק על זה, ומישהו מאחורי עושה לי ככה.
אומר לו, ראיתי אותו בחיים שלי, וראיתי אותו פעם ראשונה ואחרונה, לך תדע מי זה היה. אומר, אם הוא ישאל אותך, תראה מה זה, אם הוא ישאל אותך במה אתה עובד, תגיד לו שאתה טבח. תגיד לו שאתה טבח. לא, סליחה, אני אגיד לו שאני טבח, ואתה עוזר שלי. תגיד לו שאתה עוזר שלי. טוב? עובר, עובר. מה אתה? אומר לו, אני טבח, עוזר טבח, אני... אני צריך אותך בדיוק במחנה של הגנרלים, אין לנו מי שיבשל, תבואו שתיכם. רבותיי, זה מגיע לשם, עשו אותו טבח במחנה של הגנרלים, של הרשעים הארורים האלה. הוא היה שם, אומר, מרוב שאני עובר ברכת המזון בכוונה, לא יאומן כי יסופר. איפה שהגנרלים, אני במטבח, ליד האוכל, כל הזמן יש לי אוכל. כולם אוכלים פעם ביום חתיכת לחם כזאת קטנה, ויוצאים לעבודה כזאת קטנה, עם טיפת מים, בטבע אי אפשר לחיות עם זה. אומר, אני אוכל, יש לידי פירות, ירקות, מה שאתה רוצה אני אוכל. לחם, הכל, כמה שאני רוצה. ונפלאות, למה שהם שם אותי פה? אומר, אני מברך ברכת המזון מתוך הסידור. אומר, אני נמצא שם, ואני רוצה להעביר אוכל ליהודים. מי תופסים אותך שאתה מעביר אוכל ליהודים מהמקום שיש לך, יש לך שם טונות לידך, אוי ואבוי, זה מוות. אומר, יום אחד, אני מברך ברכת המזון, אבל היה לי סידור. לקחו לי את הסידור הנאצים האלה, עם אח שמם. באתי ליהודי אחד ואמרתי לו, תקשיב טוב. אתה עובד בכל הניירות שם, במיון, בכל הדברים, אני צריך ממך נייר ועיפרון. הוא רצה לכתוב את ברכת המזון. שיהיה לו לקרוא מבפנים. אמרו, תגיד, השתגעת, איפה אני אומר לך נייר ועיפרון, די, תפסו אותי, מה? אמרו לו, טוב, לא צריך. אמרו, מה לא צריך? אמרו, אם תביא לי, תקבל היום צלחת, שתי צלחות מרק, וארבע פרוסות לחם. אתה מקבל, תראה את העניין כסגור. רבותיי, בלילה הגיע אליו עם נייר ועיפרון. הוא כתב את כל ברכת המזון על נייר, והיה מברך בתוך כל הגטו הזה, כל הזמן מתוך הנייר. לא יאומן. הביא להוא לאכול, ולאט לאט התחיל להעביר ליהודים עוד אוכל ועוד אוכל ועוד אוכל, והוא נהיה שם בתוך המחנה כמו איזה טווס הוא הולך. הוא הממונה על האוכל. הגנרלים, זה עושים לו כבוד. פלא, נאצים. אומר, עד שיום אחד. הוא נמצא בתוך המטבח, הוא אומר, כולם רזים, אנשים ירדו בשלושה חודשים, 40-45 קילו. פחד. אתה רואה, הוא אומר, עצמות מהלכות. הוא אומר, אני שמן. פתאום נכנס איזה קצין גרמני, הגיע עם איזה חור, עם מח שם או איזה כלב גדול. צועק, צועק, הם צורכים החיות האלה. מה זה? יש פה יהודי שמן! איך הוא שמן? למה הוא לא רוצה? בא, אומר, לקח את המקל, ריסק אותי, ריסק לו את העצמות. מה אתה שמן? צא החוצה! אתה במטבח, אתה אוכל מה שאתה רוצה, תעוף החוצה! בוא איתי. לקח אותו החוצה, תקשיבו טוב רבותיי, אומר, אדמת טרשים. טרשים, אתם יודעים מה זה? זה אתה לא חושפך שם עם בובקט. אומר לו, תקשיב טוב יהודי. אם לא גמרו אותך, אני אגמרו אותך. פה תמיד עוברים בצבאות הברית ויורים עלינו פגזים ומחסלים לנו את החיילים. אני רוצה שאתה תחפור לי פה בור. בעומק 2 מטר, ברוחב 2 מטר, וקיצור, משהו ענק, תחפור לי, והוא נותן לו פטיש כזה קטן, הוא אומר לו, אם זה תחפור. תגיד לי, אתה רציני, אם זה אני אחפור, שמעת מה אמרתי לך? עד שאתה לא גומר לחפור את הבור שאמרתי, אתה לא מקבל אוכל. מילים אחרות, אומר לו, אתה מת. עודי הוא עומד שם, אומר ריבונו של עולם, אתה הבטחת. על ידי התלמידים שלך, על ידי החכמים, שמי שילמד תורה, מי שיקרא ברכת המזון מתוך הסידור, מילה במילה, לא יחסר לו מזון, עד עכשיו לא חסר לי, אני מאמין שגם לא יחסר לי, אבל תעזור לי. וזה רוצה, ואמרת, אף חמה וכו' וכו', כל אלה לא, מה? הוא אומר, אני לא מספיק לגמור להתפלל, עברה שם המסעית של נאצים, היה להם באוטו מלא פירות וירקות, הוא אומר, זרקו עליי כמויות, שקברו אותי עם הירקות. כאילו מהשמיים יראו לי, הנה האוכל הגיע לך עד פה. הוא אומר, אני עומד ואני עמום. תקשיבו טוב, רבותיי, זה לא יאומן. אני ממשיך לעמוד. אתם עוברת שם המסעית של, קוראים להם פרטיזנים. הם עוברים שם. תעשה תופעה. אין לנו אוכל, אנחנו הולכים למות. תעזור לנו, תן לנו לאכול. הם רואים את הכמויות. אז פתאום הוא אומר, קיבלתי ג'נן על הראש, לא יודע מאיפה זה בא לי. לא! אני ממונה פה על האוכל ואת האמנצים, אף אחד לא יקבל! מה אתה רוצה רק תבקש? אני אתן לכם את זה בתנאי! תחפרו לי פה בור! 2 מטר! 2 מטר! תחפרו! אומר, היה להם כלים באוטו, ירדו 50 איש, תוך שעה הבור מוכן. אמר להם, תאכלו כמה שאתם רוצים. אומר, הם קפצו על האוכל, בלעו את הכל! אומר, קצין האס-אס בפנים יושב, הוא לא גמר את האוכל שהוא נכנס אליו, ואני אומר לו, הבור מוכן.
אומר, לקחת אקדח, שם לי אותו במות, יגיד, יהודי, אתה רוצה למות? אתה מטומטם? איך הבור מוכן? אתה כרגע עמדת לא יכול לחפור אותו בחודשים, בשנים, אתה... מי? אם הפטריש הזה פתר... קח אותי לראות. זה רעת הבור. נאצי. הוא רץ פנימה, אומר להם, זה מטורף! היהודים האלה משוגעים! השם עוזר להם! אני מזהיר אתכם, עכשיו הוא תופס את כולם. מי שיתעסק בי, הוא יודע איזה יתעסק איתי. מהיום הוא עושה מה שהוא רוצה, אף אחד לא שואל אותו, למה, כמה, איך, שיוכל, שישתה, שיעשה מה שהוא רוצה, איתו לא מתעסקים. הוא אומר ליהודי, בואי נא, אני הולך מפה. הוא ברח, הוא אומר, עד סוף המלחמה אני במטבח, אוכל, מחלק ליהודים, האוכל, הכל. אני חזרתי מהמלחמה שמן, בריא, וקורא ברכת המזון מתוך הסידור. אומר, עכשיו אתה שואל אותי למה אני מברך בכל? ולמה מתוך הסידור? הנה התשובה. לא עברתי במלחמה כלום! שום צרה! המכות הראשונות והיחידות שקיבלתי זה היה מתוק קצין אס-אס, שבסוף הוא היה זה שירים אותי והגביע אותי ליד כולם, ואף אחד לא התעסק איתי בחיים. מה אתם אומרים? מישהו מבין מה זה ברכת המזון? איזה תפילה? מה זה? מה זה עושה שם על מוות שמיים? זה הגיוני? בעיני זה היה פוקס, ראית איך בדיוק זרקו עליו עגבניות ולפונים, בדיוק כאלה הגיעו, בדיוק חפרו לו, ובדיוק זה, בדיוק כאלה מתים חפירה באוטו, בדיוק, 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 הכל בדיוק, אני מאוד, אה? אחים יקרים, כולם צריכים לדעת מה זה ערך של מצווה, אבל תדעו לכם, מצווה, שימו לב, גם מילה, מצווה מלשון צוותא. גם מצווה מלשון צוותא. מי שעושה מצווה לבד, מפריד את עצמו, לתאווה יבקש נפרד, בן אדם הזה לא שווה כלום. איך מתפללים תפילה, רבותיי? איך מתפללים? ציבור! מה זה ציבור? ראשי תיבות צדיקים, בינונים, ורשעים. אם חסר אחד מהם, התפילה בבעיה. אתם מבינים מה שזה? זה ציבור. שלמות. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה יותר קשה. נמצאים פה עכשיו 9 צדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, מאיר בעל הנס, רבי אלעזר, כן? רבי עקיבא, רבן גמליאל. אני שם לך פה 9... תנאים. אתם יודעים, ואחד מהם זה משה רבנו. הם רוצים להגיד קדיש. יכולים או לא יכולים? 9 גדולי עולם. יכולים או לא? לא. למה צריך 10? לא יחיית, כנראה, וזה משה רבנו פה, ורבי שמעון בר יוחאי, והאריזל פה, אם יגידו קדיש, זה אסור. רבותיי, מביאים עשירים מהשוק, איזה מחר בת אחד, בקושי יודע לקרוא, איכשהו נכנס, התגדל והתקדש, אמר הבא... הוא הכניס את השכינה. הנה, אתה השתגעת, איך זה יכול להיות? אין שלמות לאחד בלא חברו. תכניס את זה לראש לכם היטב, אחים יקרים. אין שלמות לאחד בלא חברו. אדם לבד זה אדם מת. עולם שאין בו אחדות זה עולם של מוות.